פשיסטי. כשאני אומר שמאל פשיסטי, אני מתכוון אליו, אני לא מכליל את כל השמאל, אבל יאיר גולן הוא השמאל הפשיסטי. זה שמאל שמבוסס על הסתה בלתי נגמרת, אגב, לא בפעם הראשונה, עוד בלובשו מדהים עשה את הדבר, השווה את ישראל לגרמניה הנאצית, זאת חוצפה, זאת שערוריה, זאת הסתה של איש שאין לו כל גבול, ואני מציע ללפיד ולבנט ולניצן הורוביץ ולמרב מיכאלי ולאחרים לגנות את הבריונות המילולית והפשיסטית. רביב?